ערב טוב לכיכר בהרצליה. חזק, תרימו את הדגלים. היום 596 ימים לטבח הנורא ביותר בתולדות המדינה, ועדיין 58 חטופים נמצאים בשבי חמאס. 58 חטופים שהיו צריכים ויכלו להיות כבר מזמן בבית. 58 חטופים שממשלת החורבן מוכנה להקריב על מזבח שלטונה. בושה! השבוע חזינו במופע האימים של הדיקטטור הגדול, מופע של אדם מאוים, אלים ושקרן, שנדחק לפינה, והיום ברור יותר מאי פעם, ביבי לא כשיר לעמוד בראש ממשלת ישראל. במסיבת עיתונאים הזויה שאת חלקה ראיתם, עם יד בכיס ותמיכה של הפודיום, הוא פונה לקהל שטוף התעמולה של כת הביביסטים המשיחיים, ומפריח שקרים מרושעים במצח נחושה, בידיעה שהבייס שלו מקבל קול ולעובדות אין משמעות. אבל לנו זה ברור, עלינו זה לא עובד. מכונת הפייק ניוז של ביבי לא עוצרת לרגע וממשיכה לירות לכל הכיוונים. רשימת האשמים שלו לאסון ה7 באוקטובר אין סופית. שב"כ, מוסד, צה"ל, קפלניסטים, אנרכיסטים, מילואימניקים, מי לא? אבל ביבי? לא, כי הוא לא ידע, הוא לא אשם. ביבי, זה קרה במשמרת שלך, במימון שלך, ואתה הראש, אתה אשם, אתה הראש, אתה אשם. ביבי, אתה מלך עירום, ואת זה כבר יודע כל העולם. האשראי הבינלאומי הסתיים. התמיכה שהייתה בתחילת המלחמה הפכה לתסכול וזעם על מדינת ישראל. וגם זה לא עוצר את ביבי מלהמשיך במלחמת חורמה ללא תכלית, כי הוא וממשלתו יודעים. בסוף המלחמה הציבור יקום וידרוש ועדת חקירה ממלכתית למחדל האיום שהם אחראים לו. ממשלת המשיחים שגנבה מאיתנו את היהדות, הציונות והישראליות כאחד, שהמלחמה הפכה במשמרת שלה למטרה, עשתה דלגיטימציה למילה שלום, ותרגמה את השלום לקנייה, סיכון וחולשה, וכך מרעילה את אנשיה. אך המציאות שונה. יש לרדוף את השלום, לא לחכות לו. בתפילת 18, שנקראת 3 פעמים ביום בכל השבוע, נאמר: שים שלום, טובה וברכה, חיים, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. אמן. אל לנו לתת למדינת ישראל להישמט ולברוח לנו מבין הידיים. במגילת העצמאות הונח הבסיס לערכי החברה הישראלית, מגילה שהיוותה את המצפן, בנתה את החזון מהטוב ולא מהרע. האמינה בחברה שמושתתת על ערבות הדדית וקבלת האחר, חברה שמקדשת את החיים ושוחרת שלום. בתוך כל הרע יש גם טוב. לצד הדיכאון, הייאוש והפחד צמחו יוזמות חברתיות רבות המדגישות את הצד היפה של החברה הישראלית, שלא שכח ערבות הדדית מהי ומושיט יד לעזרה. תצטרפו ליוזמות, לאנשים שעושים. הנתינה מחזקת, ובזכותה אנחנו נקום נחושים יותר ביום שאחרי ביבי. הרצל אמר, אם תרצו אין זו אגדה. אנחנו אומרים, אם נרצה אין זו אגדה.